תגיד לי, מה זה להיות מפקד סיירת? איך זה להיות? אני מת מסיירת. היית... רגע, סליחה, צריך לומר. היית מפקד סיירת גולני לפני שנים לא מעטות, והנה הזדמנות לשאול מפקד סיירת, אלא שריינתי פה, אבל לא חשבתי את זה. מה זה להיות מפקד סיירת, היות ואני מעולם לא הייתי? תראה, זו תקופה אחרת, הייתה תקופה אחרת, הייתי בשנים 84 ו-85, אני באתי מהאזרחות, גולני. הייתה תקופה אחרת, היחידה הייתה במבנה אחר, גדולה יותר, היחידה אחרת. איכות האנשים הייתה מדהימה. והיכולת שלך לעשות דברים בלי בכלל מגבלה הייתה מאוד גבוהה, להתאמן, לבנות. תשמע, זה תפקיד מאוד מאתגר ומאוד מספק, וזה היה כיף גדול, אין מה להגיד. אני אומר לך שזה היה הנאה גדולה, אני זוכר את זה בתור שפות היפות שלי. אני מוכרח להגיד ש... מהשנייה שהתחלתי לדבר איתך על, על הנושא הזה, לא שקודם לא חייכת, אבל היו מומנטים ככה, קודרים ורציניים, לפתע אינך כולך מחוייך גם עכשיו, בעיניים שלך הפכו להיות נוצצות. אז תן לי דוגמה לדבר, תן לי דוגמה לדבר כזה שהוא מנציץ אותך, אינציץ אותך, שהוא נוצץ. אני רוצה להגיד לך משהו. זה הכל בא ממקום אחד. הרי אני חושב שהרבה כמונו, אתה ואחרים, ציונים נלהבים. הם חושבים שהמדינה הזאת זה אחד הדברים הנפלאים שקרו לעם היהודי, מאז ימי שלמה המלך. יפה. אז אני חושב שכשאתה חש תחושות כאלה, וכשאתה מרגיש שאתה פועל למען הביטחון של המדינה, ואתה עושה דברים ככל שאתה יכול, וזה נותן סיפוק אדיר. תשמע, אני אומר לך, גם עכשיו כשאני נוסע לירושלים, ואני רואה את ירושלים נגדת לפניי, אני מרגיש על הכתפיים שלי 3,000 שנות היסטוריה. ככה אני מרגיש. אז התחושה הזאת, וכשאתה, יש לך יכולת בתוך הצבא, הצבא, זה צבא יהודי, לא נשכח, לא לפני הרבה שנים, עמדנו בתנאים ממש קשים מול הנאצים ועוזריהם, מה שנקרא. ובלי שום כוח מגן, והיינו נתונים לחסדם של אחרים. אז צריך להבין את גודל השעה, וצריך להבין את החשיבות של העשייה. ופה אני חוזר לנקודה הראשונה שהעלית, וזה מה שתסכל אותי, שאיך היסים, אנשי ממם, לא מבינים את גודל השעה של מדינת ישראל, והולכים לכל מיני ניואנסים, והופכים את הכל בשביל כלום. שיש פה תקומה של עם ישראל בארץ ישראל, וזה צריך להבין. ולכן, כשאתה בצבא, אני אוהב את הצבא מאוד, אני חושב שזה אחד הארגונים יפים מאוד וטובים מאוד במדינת ישראל. לכן כשאתה שם, אתה עושה את הדברים, אז התחושה היא מדהימה, והעיניים מחייכות, לא בכדי. יפה מאוד. יפה מאוד, בלי, אני לא מחלק ציונים. יפה מאוד. שאלה אישית, וזאת תהיה האחרונה. אתה פרופסור, למה? היות וזה רעיון ראשון שלך, רגע, תן לי, מה פתאום אני שואל את זה, היות וזה רעיון ראשון שלך איתנו כאן, אז בוא נלך קצת לאישי, למה אתה פרופסור, מה אתה מלמד, איפה אתה מלמד, כן. תראה, אני הייתי המון שנים ראש תוכנית ביטחון סייבר במכון למחקר ביטחון לאומי, באוניברסיטת תל אביב. תל אביב. כיום אני חוקר איזה שנתיים במכון ירושלים לאסטרטגיה. תחום הסייבר מאוד קרוב לי, כי אני טכנולוג בסופו של דבר, אני למדתי הנדסה, המון מתמטיקה, טכנולוגיה וגם מערכות מידע, ולכן התחום הזה קרוב ללבי. נוסף, כמובן שאני חוקר את תחום הצבא והביטחון, שזה... אז בספרד, למעשה, יחד עם קבוצה שם, הקימונו תוכנית תואר ראשון לביטחון סייבר, שהיא התוכנית הראשונה באירופה לתואר ראשון. והתוכנית הזאת היא רצה, ויהיו עוד מדינות, אני מנסה לעשות שכפלת במדינות נוספות באירופה, כי בישראל אין נביא בעירו, זה קשה בישראל. אז זה הסיפור. כלומר, פה לא, אבל בספרד כן. איפה בספרד? אולי אמרת ולא שמעתי. במדריד, אוניברסיטה של פרנצ'סקו. אוי, אוי, איזו קנאה, מדריד היפה, כמה אני אוהב את העיר הזאת, איזו עיר יפה הזאת. ויש לה גם כן עבר והיסטוריה יהודים וגם יהודים בהווה. יום אחד נספר לך סיפורים. טוב, שמע,
שמעתי היטב, ואני מבקש, אנחנו לא נקבע כרגע תאריך, כי אני לא מפיק עם יומן, אבל אני מבקש שנקיים במהרה בימינו עוד שיחה, ונעסוק בכל סוגיה, הסוגיה המרתקת, הפנטסטית, שכל מעט יודעים עוד אותה, הסייבר. אז נקיים שיחה. נעמת לי מאוד, אלעזר. אוקיי, הפרופסור, אמרתי לך, המילים כל כך יפות בעיניי, אלוף משנה במיל פרופסור גבי סיבוני. אוח, איזה טייטל יפה זה ככה, שנדבק יחד בעיניי. זהו, זה, תודה רבה. מה אתה אומר? הכי חזק בעיניי, זה הסיבוני, זה השם של אבא שלי. בסדר, הצירוף, הצירוף, הכל יחד הוא נפלא בעיניי. טוב, הפרופסור סיבוני, גבי סיבוני, תודה רבה לך. אני מודה לכם שהייתם איתנו, צפו בנו דרך היוטיוב. או דרך האתר שלנו, או כל מיני דרכים אחרות ונוספות, ויהיו נמנויים אצלנו. בקשה צנועה. זהו זה. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.